ماما علاش مشيتي انتي عمري وحياتي ويني فيك يا ماما قريتيني وتعذبتي فيا توحشت خيالك يا نور عينيا لمي ما انتي لحنينة امي ما انتي ناصيزة انتي يا ضو عينيا وشحال زريتي وخممتي فيا وحشت خيالك يا نور عينيا يا ماما ضو عينيا انتي مشيتي وخليتيني يا ماما كيفاش خليتيني بلاش ونموت بلا هموم نهار وليالي انا اللي بكيتي عليا طول عمري ما ننساك يا غزالي يا ماما ضو عينيا انتي مشيتي وخليتيني يا ماما كيفاش خليتيني بلاش ونموت بلا هموم نهار وليالي انا اللي بكيت عليا طول عمري ما ושוב אותו ניגון ששרת לי פעם שיר ארז ומתנגן בלב מזכיר דברים משם שם אל מול אותו הים כשהחולות היו לי בית והרוחות לחשו לי שאני לא לבד ואת החזקת לי את היד. היא לומדת בבית ספר צרפתי והולכת לאבא שלי, עוזר לי בשיעורים, גם הוא היה יודע. מה, בצרפתית? כן. כן. והולכת הביתה, בבוקר הולכת לבית ספר. כל מה שנתנה המורה, קיבלתי 10. אמרה לי, איפה 10? מי לימד אותך בשיעורים בבית? אז אמרתי לאבא שלי. מה את אומרת? וסיפרת לה את האמת, נכון. הוא היה יודע והייתי הולכת לו לחנות. הייתה לו חנות של מה? בדים. בדים. לערבול להוד ככה. כן. שתיהם. והייתי הולכת אצלו, נספר לו והוא היה. אמר לי, אבא שלך, יש לו ראש חכם. אמרתי לה, כן, ברוך השם, הוא לא למד, הוא יודע הרבה דברים. איך הרגישה? הלכה הסכנה, הביאה לה רופא, נתן לה טיפול והייתה מסכנה בהיריון, ולא עזר כלום הלכה. שבוע ימים, אנשים במשמה חושבים סבתא שנפטרה. כן. אחד ליעצה כולו נפטרה לרחל בצרפי ישחק. לא, הבת שלה. הבת. חשבו רק היא. הייתה אצלנו. אמא שלי לא היה אצלה, לא היה לה כלום, לא חלתה, לא. בת 30. אנחנו אמר להורים שהגיעו ידברו עם ההורים, אני בזמן הוא רוצה להתחתן איתי. ככה היה. ככה היה. התאהב בך במבט ראשון, את אומרת. כן. הבנתי, ועלית עם אבא שלך לארץ, או הוא לבד ואת לבד? הוא קודם. הוא קודם? אם הלכו לפניי, הוא אינה בקצרין, כמה וחייתי, הרחוב שלהם לא יכולתי לעבור דרכו. יהיה משהו ואני לא יכולה לכאן. מה את אומרת? לא, אף פעם, מאז שהלכנו, לא עברתי ברחוב. הייתה לו חנות בדים, ולא היה חסר לו ברוך השם. כן. חיינו טוב, למדנו בבית ספר, היה קונה לי, מה שנביא, תגיד למדרש נביא את זה, נביא את זה, נביא את זה. אף פעם לא אמר לי, לא, תקנה מה שתגיד המורה, אני אתן לך כזה. אז למה הוא עלה לפנייך? למה עלה, תראה, אני הייתי נשואה. כן. ואיך אומרים?
יש אנשים שהתגרשו. כן. הוא לא רוצה שיעשי את זה. בטח, ברור. הוא לא אמר לי, כתוב בתורה, חזרץ, נפעים בערד לעצמסי. נכון. לא יכול לי, הוא לא יכול להגיד לי. הבנתי. כן. הבנתי. טוב, זה קשה. קשה. קשה מאוד. קשה מאוד. אז הוא מכר את כל הבדים ואת כל החנות לפני שעלה לארץ? הדירה, אף אחד לא יכול לקנות. היה עשיר, כן. לא טוב ממציא מצב. מי? היה אחד עשיר. כן. והוא היה לו המון בתים וזה. כן. כאן לו, שלמה, החליטה עמדי הנביעה, ונוסיף זאת לפלוס דיאלה. כן. אם הייתי יכול רק להאמין לך ולא לברוח, הלב נבגד הוא לא נותן לי לרתוח, רק הניגון עוד נותן את הכוח. שוב אותו ניגון בכל שנה בקיץ, בחממות גדלים פרחים כתומים כמו אז, גם הילדים פרחו לאט, כמעט כולם הקימו בית, רק השמות של הרחובות זוכרים מה שנגנז. זוכרת שרנו אחותי הבכירה היא כמעט בת 100, נפרדה בשיבה טובה וחסד מלאה. לא יכבה בליל וגם לא ביום נרך. ידיה שילחה בקישור וכפיה. אחותי עזיזה עליזה בהיגיון, פרסה לעני וידיה שילחה להם. זכתה להיות לאם ולסבתא רבתא. אחותי הגדולה, אשת חיל, ותעש בחפץ כפיה להישקע ולא צוחר מרחק תביא לחמה ותקום בעוד לא לדאוג, לא יהיה כלום. אין כלום ולא יהיה כלום. למד מביבי. כן. אין כלום, לא יהיה ולא היה. יהיה רק שלום ובריאות ושמחה. רבה. כמורה להיסטוריה, אני יודע שהחיים בארץ בשנות ה-50 היו מאוד קשים. תקופת הצנע, ההפגזות של הסורים. אחת הפעמים שאלתי את סבתא, הגעתם לארץ, זוג, 3 ילדים, השארתם את כל החיים שלכם מאחור, בפוריה לא היה כלום. לא היה לכם קשה? את התשובה שלה אני אף פעם לא אשכח. היא אמרה לי, היה קשה, אבל שמחנו. כי הגענו לארץ ישראל וזה נתן לנו כוח. טובות? קלות? אז עכשיו את יכולה לרוץ? יאללה. עוד מעט טוב. יאללה. אין עליי. תמסרי לגמדה. כן, היא מקסימה. מקסימה. אבא שלנו סלח לי אותה. כן, בטח. זה מה שאני אומרת. השגחה פרטית, סבתא, ברור. כן. הוא שלח אותה אליי. ברור, אז מי שלח אותה אם לא הוא? רק הוא. רק כמה הוא אוהב אותך. והללויה בשער בן סיר מזור חנוכת הקבלה מה? גם טוב. כמה דיבריה. דיבריה? כן. 10 הדיברות. כן. 11? כוכביה. פסח כשר, פסח שמח, פסח כולכם, כל עם ישראל, שיהיה לכם חג
פסח כשר ושמח, תהנו, תאכלו, תשתו. שבוע טוב. לכם תשנו טוב ותקומו טוב. אמן. בעזרת השם. אמן. סבתא עליזה. אמן ואמן. אמן ואמן. סבתא ללילה טוב, שבת שלום. הכל. שינה טובה. טוב תהיה לכם. אמן סבתא. מגיע אני לך. אוהב את כולם, וכשאני מכירה מישהו עוד יותר טוב, באהבה. ככה אצלי. סבתא שלי. מאז שאני זוכר את עצמי תמיד אהבתי להיות בסביבת סבתא. אם זה לעשות אצלה קידושים כילד בימי שישי ולהישאר לישון אצלה, ובשבת ללכת איתה לבית הכנסת, לבקש ממנה שתספר לי סיפור לפני השינה שהיא הייתה באה אלינו, ללכת לשתות איתה כוס ועוד המון רגעים קטנים, טעמים וסיטואציות שעבורי נצרבו בזיכרון עוד מהילדות. הדבר העיקרי שסבתא לימדה אותי לאורך השנים במודע ולא במודע, זה תמיד לראות את הטוב והטהור בכל דבר. היא בחיים לא התלוננה, בחיים לא הסתכלה על הרע, ואף פעם לא הראתה חולשה. היא תמיד הייתה עם חיוך גדול על הפנים בכל רגע ולכל אחד. תמיד הרגישה ברת מזל בצאתה, ותמיד נתנה לי להרגיש שהכל בסדר ותמיד יהיה טוב. זה אפילו גם היה מלווה באנרגיה שלה. בכל דבר ורגע בחיים של סבתא היה שיר מיוחד שהיא הייתה אוהבת, וזה רק מעצים את שמחת החיים שהיא דגלה בה לאורך השנים. תמיד אזכור אותך סבתא שלי, ביחד עם הרגעים היפים והתקופות המיוחדות שנצרבו אצלי בזיכרון. ואני יודע שאת מסתכלת תמיד מלמעלה, ואת גאה במשפחה שבנית ויצרת. אוהב אותך, סבתא שלי, אסף. מתמלאת גאווה על השאגה. כל אחד בדרכו. כמה אנשים צבועים, עובדים ויוצאים. שכו תצליחו, אתם והילדים והאישה וכל המשפחה, רב. אמן. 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 ברחום, אליצום עלינה.